לשבת בנוח. שחררו את כל המחשבות. תאפשרו לעצמכם להיכנס לשקט. תנשמו עמוק. פעם שנייה לנשום עמוק. ופעם שלישית לנשום עמוק עמוק. ולהרגיש את הדופק. תנסו להתחבר לקצב הפנימי שלכם. אפשר לגעת בשורש כף היד ובצוואר. שימו לב לנשימה. להרגיש את הגוף, את השרירים. תשחררו את כפות הרגליים, שוקיים, ירחיים. תרפו את הבטן, האגן. תחזה את הגב. תרפו את הכתפיים, הידיים, את השכמות, את הפנים, את האיברים בפנים. תשחררו את כל הגוף. תאפשרו לעצמכם להיכנס לשקט. נספור מ-10 עד 1. ולאט לאט תרגישו איך אתם רגועים ונינוחים יותר. עשר, תשע, שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחת. הכל בסדר. אנחנו מבקשים הגנה, הדרכה וריפוי.
אנחנו מבקשים את ההדרכה שהכי נכונה לנו, שתהיה איתנו כאן, שתעביר לנו את המסרים שהכי נכונים לנו לקבל היום. תגידו שאתם מוכנים לוותר, לשחרר, להרפות. מבקשת מעטפת, שומרת ומגינה על כל אחד ואחד מכם, על עצמי. כל האנרגיות שלכם בתוך המעטפת, מה שלא שלכם לא יכול להיכנס אליה. מבקשת מעטפת סביב החדר, רק אנרגיות של אור, אהבה, אנרגיות אלוקיות יכולות להיכנס לכאן. מה שלא שייך שיצא. מבקשת לטהר את החדר. מזמנת גם את ההדרכות שלנו להיות כאן איתנו. מלאכי היקום. מבקשת מעטפת סביב המתחם כאן. שומרת ומגינה ומטהרת את האזור. תודה. שוב תנשמו עמוק. אנחנו מבקשים הגנה, הדרכה וריפוי. מבקשים קרן אור לבנה שתגיע מהאינסוף, ממקור הנשמה, והאור הלבן יורד, מתאר, פותח את כל צינור הפרנה ממרכז הנשמה עד לכתר. תרגישו איך הצינור נפתח, מתרחב. והאור יורד ומגיע ונכנס לתוך שקרת הכתר. מאיר פותח את השקרה. תרגישו איך שקרת הכתר נפתחת ומתרחבת. וכל הצינור המרכזי שעובר לאורך הגוף רחב ופתוח, אפילו בקוטר של 10 סנטימטר. תרגישו איך שקרת הכתר מתמלאת בצבע לבן. תרפו, תשחררו כמה שיותר את הראש. תרגישו כאילו שיש כתר מואר, רחב, לבן וזוהר שנפתח בתוך הראש. מחבר אתכם לעולם הרוחני, מחבר אתכם לאלוקים. אור יורד לעין השלישית, פותח, מרחיב את השקרה. ממלא אותה בצבע סגול. תרגישו איך מרכז הראש שלכם מתמלא בסגול.
אתם יכולים לראות, להרגיש, לדעת את הסגול. זה אותו דבר. השקרה נפתחת קדימה ואחורה. אל תתאמצו, תרפו כמה שיותר. תנו לה להיפתח. לחזק בכם את כל הכוחות הנעלים. כוחות התקשור וכוחות הריפוי. לחזק בכם את היכולות הטלפתיים והראייה החושית. תרגישו איך שקרת העין השלישית מתרחבת ונפתחת. יש פתח שיוצא ממרכז המצח שלכם, כמו אלומה של אור שיוצאת. קדימה ואחורה. והאור יורד לגרון, ממלא את השקרה בצבע הכחול. תרגישו איך כל הגרון שלכם נשטף בצבע כחול. השקרה נפתחת קדימה ואחורה. תרפו, תאפשרו לשקרה להיפתח. תגידו שאתם מוכנים לוותר, לשחרר, להרפות מכל הדברים שאתם לא אומרים. תגידו שאתם מוכנים לשחרר אותם. תנו לגרון להיפתח. והאור נכנס ללב, מחזק ומעצים את הירוק והוורוד, שקר של אהבה, לקבל ולאהוב את עצמכם כמו שאתם, אהבה ללא תנאי, ללא תלות. גידו, אני אוהבת ומקבלת את עצמי כמו שאני. אני הרמונית שלמה ומושלמת לעצמי. תנו ללב להיפתח, להתרחב, לחבר אתכם לאהבה לכל חי, לקבל ולאהוב כל אדם כמו שהוא, ואהבה ללא תנאי, ללא תלות. תרגישו את הירוק, תרגישו את הוורוד בתוך הלב. והלב נפתח קדימה ואחורה. והוא יורד למקלט השמש, ממלא את השקר בצבע הצהוב. תספגו, תרגישו את הצבע הצהוב פותח ומרחיב את השקרה. תרגישו איך כל הצינור, כל השקרות מתרחבות ופתוחות ומוארות. תנו לאור לחבר אתכם, לשמחה, לפשטות של החיים. לקבל ולזרום עם החיים. בלי פחדים, בלי כעסים, בלי דאגות. תרגישו את הצהוב ממלא את השקרה. והאור יורד לשקרת הערה באזור הטבור. תרגישו איך כל האזור מתמלא בצבע כתום. גם שקרת הירה, גם שקרת המין. תספגו, תרגישו את הכתום בתוך הגוף. חבר אתכם לתשוקה. חזק בכם את כוח היצירה.
לחבר אתכם למרכז הנשמה. תרגישו את הכתום ממלא את השקרה. והוא יורד לשקרת הבסיס. חזק, מעצים את הצבע האדום. תרגישו את האדום בקרקעית האגן. מחבר אתכם למציאות, לכאן ועכשיו, להצלחה, להגשמה. בואו יורד לשקרת האדמה, נמלא את השקרה בצבע החום. והוא ממשיך לאינסוף. בקשו מהשקרות הרוחניות להתאחד ולהיכנס לתוך הגוף. קוראת לשקרת הבסיס הרוחנית להיכנס ולהתאחד עם שקרת הבסיס הפיזי. אנחנו מבקשים אהבה רוחנית ממרכז השקרה. פשוט תרפו, תאפשרו לעצמכם לספוג ולקבל. אנחנו מבקשים משקרת המין הרוחנית לרדת להתאחד עם שקרת המין הפיזית. תראו מרכבה שקושרת את שתי השקרות. תבקשו אהבה רוחנית ממרכז השקרה. תרפו, תאפשרו לעצמכם לקבל. Thank you.
מבקשים ממקלעת השמש הרוחנית לרדת, להתאחד עם מקלעת השמש הפיזית. הוא מרכבה שמחברת את שתי השקרות. תרפו, תבקשו אהבה רוחנית ממרכז השקרה. שם שקרת העין השלישית הרוחנית הרדת להתאחד עם העין השלישית הפיזית. תרפו, תאפשרו לעצמכם לקבל אהבה רוחנית ממרכז השקרה. תבקשו אהבה רוחנית מכל השקרות ביחד. תרפו, תספגו את האנרגיה לתוך הגוף. האנרגיה הזאת מטהרת, מרפא, מנקה את הגוף. מכל הרעלים, מכל החסימות באשר הם. אני מבקש את האהבה רוחנית. מרכז הנשמה שלי, מרכז אהבה. תרפו, תאפשרו לעצמכם לקבל.
תרגיש איך האנרגיה זורמת בתוך הגוף. כל חסימה, כל מחלה, כל קושי שיש בגוף, פשוט משחררת ומרפא. לכן תפזרו אותה בתוך הגוף. פשוט תגידו את זה. יש לך אנרגיה זורמת מתוך הגוף, מתוך כדור שעוטף אתכם מסביב, מתוך המעטפת, עד שתרגישו אנרגיה חזקה שעוטפת אתכם גם מסביב. כל הזמן תבקשו, אנחנו מבקשים כל הזמן שהאנרגיה תזרום אלינו. דרך השקרות הם מתפזרים, האנרגיה מתפזרת לתוך הגוף ולתוך העילה ולתוך המעטפת. עד שתרגישו שאתם מתאחדים עם האנרגיה. גוף לאט לאט נעלם ואתם רק תודעה. תתמקדו כל הזמן בנשימה. תרגישו את האנרגיה זורמת בתוך הגוף. והגוף כבד כבד. תבקשו לפתוח עיניים אסטרליות, פשוט תגידו את זה. כשאת
תרגישו שהכדור שסביבכם מספיק מואר, מספיק אנרגטי. תראו שאתם מתחילים לעלות למעלה למעלה. תרפו, תשחררו, תאפשרו לעצמכם לעלות. עולים לאורך צינור הפרנה שלכם, למעלה למעלה, עוברים את כל התדרים, עד שתגיעו ותפגשו את ההדרכה שלכם. כל דרך שזה בא אליכם. אתם יכולים לראות אותה או להרגיש אותה. תבקשו ממנה סימן פיזי. תחושה שתרגישו שהיא סימן שאתם מחוברים להדרכה. תרפו את הגוף כמה שיותר. תנסו להרגיש. תגידו להדרכה שאתם מוכנים להרפות, לוותר, לשחרר. תנסו להרגיש, לקבל ממנה מסר. תשאלו שאלות ותקבלו תשובות. כאילו שיש בכם ידיעה פנימית לתשובה. תפתחו את כל החושים הנעלים. תנסו לקבל את המסר בכל הצורות האפשריות. תיצרו את הדו-שיח, דברו איתה, תשאלו שאלות.